כן, בבקשה, שם למעלה. זה עובד. רגע. טוב, יש לי שתי שאלות. כולם זוגות באו לטבע, כן. הראשונה היא על חברה מאוד מאוד טובה שלי, שהתקשרה אליי לפני שעה וביקשה ממני לשאול אותך את זה. האמת יש לי שתי חברות, אחת חלונית לחלוטין, שלא שומרת כלום, לא נידה, לא שבת, לא כלום, היא לא מאמינה בכלום, בקיצור. ויש לי את השנייה שבאה איתי להרצאה שהיית בלוד לפני שנה, היית במתנ"ס דנבר, היא לקחה על עצמה כיסוי ראש, בעלה לקח ציצית, התחיל ללמוד כתיבת מזוזות, התחזקו, חבל לך על הזמן, כאילו אין. מה באמת, כאילו, שאומרים כל מה שניתן לשמור, שאומרים. עשו מנוי לקלטות שלך, כל שבוע, לא יודע, אתה שולח קלטות. כל שבוע הם מקבלים קלטות. כל חודש מקבלים קלטת, אני יודעת. גם אני עשיתי את המנוי שם איתם. קיצור, מסובכים על כל הראש. לא, עכשיו בסדר, נכון הראית את הקלטת שם, שאיזה אישה בלונדינית שמה כיסוי ראש, נקלטה להיריון וזה, היא כבר עבר שנה ומשהו, וכלום. והיא מעט 30. האיש הייתה בקלטת. אז רגע, אז חכה. זה אחרי 10 שנים. לא, חכה, אל תבלבל. שנייה רגע. חכה, תבין. יש, אז דקה, אז החילונית אומרת לי, את רואה? אני לא שומרת כלום, שום דבר. יש לי ילדים, יש לי ברוך השם הכל. יש את החברה של החיים, שלקחה על עצמה כיסוי ראש, שבת, נידה, מה שאתה רוצה, ואין לה ילדים. אתה מבין? שנה אבל. היא מעל שנה, מעל. מה זה שנה? לא משנה, אתה אמרת, קחי על עצמך כיסוי ראש, נו, אז איפה הם ילדים, מה? היא לא נמצאת. היא נמצאת פה או לא נמצאת? לא, זה הקטע שהיא לא כאן. למה היא לא כאן? אז היא לא כאן, היא לא יכלה להגיע, היא בהרצאה אחרת, במשהו אחר. בקיצור, בתל טוב, אביב. אולי הוא יברך אותה וזה יצליח. לא, היא באמת אצל איזה רב אחד בתל אביב, לא יודעת מה היא עושה שם. קיצור, היא רוצה שתברך אותה פה, שזה לפני יום כיפור. אוקיי. ושבעזרת השם, השנה הזאת היא כבר תהיה בהיריון, כי מעל גיל 30, אני רוצה שהשנה היא תהיה בהיריון. הבנתי, טוב, יאללה, אם את מאיימת... קוראים לה איריס בת בתיה. איריס בת בתיה תזכה לזרע חי וקיים מהרה השנה. אמן. טוב, ומה עם החילונית עכשיו? היא לא תחזור בתשובה, אין מצב. לא, אבל רציתי לשאול עליה משהו. לא, השאלה השנייה זה עליי. בבקשה. ואת איך מוגדרת? אז זהו, אז אני חזרתי בתשובה גם בהרצאה היא שבלוד. ברוך השם. כן. אז מה השאלה? רגע. אם בעלי היה פה היה בהלם עכשיו ממני. אל תדאגי, הוא יראה את הקלטת. שמע, עכשיו אני... שנייה, חייבת לשתות, אני מתרגשת. שמע, עכשיו אני חזרתי בתשובה. אני ממש נהייתי פה, חבל הזמן. חזרתי בתשובה, הסכמתי לקחת על עצמי, אני הייתי עושה טיפולים, כאילו לא היה הולך לי להיכנס להיריון. עשיתי טיפולים, ואתה בירכת את בעלי, הוא לקח ציצית, אז בלוד, ולקחנו שבת, כל הדברים שצריך, ואני צניעות וזה, החלפתי את כל המלתחה שלי. בקיצור, נפקדתי וילדתי בת לפני 5 חודשים. וואי. רגע, וזה אחרי כמה שנים? 3. את רואה, היא רק שנה. לא קשור, היא נשואה 4 שנים, מה זה קשור? מה אכפת לי, אבל היא באה רק לפני שנה. לא, זה לא קשור מה שאתה אומר. טוב, יש לי הצלחה בינתיים 50%. טוב. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לך, לי קרה משהו לא נעים, אבל אל תגידי לקחת על עצמי כיסוי ראש, כי אני לא אקח על עצמי. לא באמת. מאיפה את יודעת שלא תקנה? אני אגיד, כי אני יודעת מה אתה תגיד לי מה.
אבל מאיפה את יודעת שלא תקחי? לא, אני לא אקח, תשמע. מאיפה את יודעת שלא תקחי? רגע, תן לי להגיד לך, אבל מה... בבקשה, בבקשה. איזה פדיר. קיצור, היה לי בלגן בלידה חבל על הזמן, רביעי, חמישי, שישי, שבת רק ילדתי, ואיך ילדתי, אני אסביר לך. כאילו כבר, לא, כאילו כבר זהו, התייאשו ממני, פינו לי כבר חדר וקום, או אמרו לי קיסרי, כי כבר די, הסתבכתי, הייתי יותר מדי ימים שם. כאילו בחדר לידה הייתי יום וחצי, ובכלל במאושפזת שם עוד איזה כמה ימים, ורק עם צירים ולא יולדת, וכבר די, התייאשו. רצו להכניס אותי, בעלי ניגש אליי, אומר לי, שתבין, גם היולדת שהיא לא דתייה בכלל, חילקה שם, זה היה שבת בלילה, חילקה ספרי תהילים לאחים שלי וזה, שהתחילו לקרוא, אולי הזדרז, כלום לא מזדרז, חבל על הזמן. קיצור, בעלי אמר לי, קחי משהו על עצמך, אמרתי לה מה, לקחתי כבר הכל, לקחתי צניעות, לקחתי שבת, לקחתי, באמת, כאילו מה שאפשר לקחת, לקחתי. אומר לי, וגם כיסוי ראש לקחתי בשבת, אז בלוד שברכת וזה, חילקת כיסויים, אמרת תתחילו בשבת, התחלתי בשבת מלפני שנה ומשהו. קיצור, הוא אומר לי תנסי, תגידי שתנסי תנסי ללכת עם כיסוי ראש. אמרתי בלי נדר, בלי נדר זה לא נחשב נדר, נכון? בטח, כלום. לא, נו ברצינות, בלי נדר. בואי אני אסביר לך. אמרתי, נו טוב, תסביר. במעמד הר סיני כולנו התחייבנו לקיים את כל התורה והמצוות, ככה שלא מועיל להגיד בלי נדר על מצוות שחייבים. כן, אבל כשאתה אומר בלי נדר, אתה לא מחויב לעשות את הדבר הזה. זה כאילו אני אומר לאחד שאני חייב לו כסף, בלי נדר אני אחזיר לך. זה לא אומר שאני לא חייב. שמע, קיצור. אוקיי. קיצור, קרה משהו מדהים שהדהמתי שם רופאים שלא מאמינים בכלום, כן? נזכרתי בהקלטות שלך, שאתה אמרת משהו על מחט, רגע, פיתחו לי פתח. כחודו של מחט? בסדר, נזכרתי במשפט הזה. איזה קטע. עשיתי פה צחוקים בקלטת שלך. טוב, בקיצור, עשיתי שם דבר שהדהמתי אנשים והתקשרתי אחרי הלידה לרבנית רחל מארגון שופר לספר לה את הדבר הזה, והיא הייתה גם, חבל על הזמן, היא הייתה בהלם. אמרתי, איך שאני, ושתבין, פינו לי חדר לוואקום, אני כבר מוכנה, כבר התייאשו ממני, אני לא יולדת לו כלום, כבר זהו. אמרתי, בעלי אמר לי, קחי, תגידי בלי נדר שתכסי את הראש, אפילו עוד ב3 חודשים שאת בבית, שתנסי, תראי איך מתרגלים אלייך וזה. אמרתי את המילה הזאת, ילדתי תוך שניות. תוך שניות היא החליקה לי הילדה שכבר רופאים זזו ממני. קיצור... בלי קיסרי, בלי כלום. שום דבר. ככה, טק. את רואה מה זה? את רואה מה זה מטפחת ראש? רגע, לא, אז אתה רואה, בגלל זה לא רציתי לדבר, למה שלא תגיד לי לשים. אני אגיד לך, את אמרת שתשימי. לא, תשמע, אז זהו, חזרתי הביתה, בקיצור, שמתי, קטלו אותי, חבל לך על הזמן. מי? כולם, אין, קטלו אותי. מה זה, בי 500? בי 500? חרקים קוטלים. לא, אנשים אומרים לי, מה, את נורמלית, את צעירה, זה, פה. כאילו, בסדר, חזרת בתשובה, ולמה התחרפן, ואת, כאילו, אין, הקיצר, אני לא מסביבה דתייה, אתה צריך להבין איך חילונים מסתכלים על דבר כזה. אני שואל, אתה מבין? את ראית איך הסתכלו עלייך הרופאים, אמרו ניתוח קיסרי וואקום, נכון? ומי הציל אותך, החברים, החילונים או המטפחת? בסדר, אבל אמרתי בלי נדר, אתה מבין? בסדר, אבל את חייבת, בלי נדר, את חייבת אבל, בלי נדר. טוב, קיצור, עכשיו לא באתי בגלל זה. מה שבאתי, באמת, לא, מה שבאתי לשאול אותך זה משהו אחר. אחרי 3 חודשים, בעלי אמר, תגידי 3 חודשים, נכון? כן. יופי. עשיתי, בוא נגיד איזה חודש ככה, ולא 3 חודשים, אורגינל אני אגיד לך. קיצר,
בול 3 חודשים אחרי זה, התחיל לי דבר לא מוסבר, שאף רופא לא עולה על זה. אני מתעלפת בלי שום סיבה. וואו. רגע, הלכתי לרופא משפחה, עשה לי את כל הבדיקות, הכל תקין. אמר לי, טוב, אולי זה שיווי משקל, נשלח אותך לרופא אף אוזן גרון. הלכתי לשם, הכל תקין. הוא הפנה אותי לרופא אורולוג. לא, כן, כן, משהו עם המוח, כן. שלח אותי ל-EEG, אני יודעת כל הבדיקות, הכל תקין. קיצור, משם כבר זרקו את איזה מילה שנקראת חרדה, שאומרים לי, טוב, מי זאת מתעלפת? כן. אבל זה חרטה, כאילו. תראי, חרדה וחרטה זה אותם מינים כמעט. אבל אני אסביר לך משהו. מה את אומרת? למה את מתעלפת, את חושבת? אז בעלי אומר לי, אולי זה קשור, אבל אני מנסה להאמין שלא. הבנתי, אז תמשיכי לפעול קצת. אני אומר לך שתקשיבי טוב. בשעה שאישה יושבת על המשבר, תדעי לך, בשעה שהיא יושבת על המשבר, בשעה שהיא צריכה ללדת, למעשה אישה לפעמים... הקיצור אמרו לי, קחי תפוח, שבעלך ישים לך על הראש, בעלי מעצבים, אכלת תפוח, למה עבר כבר 4 ימים. אמרו לי, שימו תפוח על הראש, מה שאתה רוצה, יש שם חבל. תתחילי עם אבטיחים, ילך יותר מהר. אבל... אני אומר לך... אין מצב, אני לא אשים קיצור. למה באתי לפה? שתגיד לי, קחי על עצמך משהו אחר במקום זה. אני אסביר לך משהו, תקשיבי. את יודעת, אי אפשר להתחייב לקדוש ברוך הוא בדבר מסוים ולא לעמוד בו. למה? כי את עשית הסכם איתו. אבל אמרתי בלי נדר, אתה מבין? אבל אמרת בלי נדר גם על 3 חודשים ולא עמדת. אז אני אקח מעכשיו 3 חודשים. בסדר, אם תקחי מעכשיו 3 חודשים זה טוב מאוד. כן? ואני בטוח... לא מעכשיו. אז ממתי? אני אחזור לבעלי עם כיסוי ראש, הוא פטר אותי. בדיוק הפוך, הוא לחץ עלייך. לא, הוא לא לחץ עלייך. את סיפרת לי שהוא אמר לך... אני לא יודעת אם הוא יודע בכלל שאני פה, אני אחזור לו עם מטפח. רגע, אבל הוא יודע, הוא אמר לך שזה בגלל זה יש לך את החרדות. את הנפילות האלה ואת ההתעלפויות. הוא אמר לך, אמרת. הוא רוצה שאת לא תפלי? כן, אבל החרדות האלה גם במהלך ההיריון, אבל לא הייתי מתעלפת, ההתעלפויות התחילו 3 חודשים. תשמעי ממני, את רוצה לשמוע? תשמעי מה שאני אומר, קחי 3 חודשים. קודם תגמרי את החוב הראשון. אני מבטיח לך, אם תעברי את 3 חודשים, תקשיבי טוב, אחרי זה כבר יהיה לך קל, כל החילונים. אז אני לא אתעלף? אני אתן לך ברכה, תקשיבי טוב, יש פה 100 אנשים, אני אתן לך ברכה, זיכוי הרבים, אמן של כולם, הנדר שלך שאת נדרת. בלי נדר. אבל נדרת, אמרת שתקחי כל דבר שאדם אומר על מצווה, זה נדר לגבוה, אפילו שהוא אומר בלי נדר לא מועיל. בסדר, אז תגיד לי, זה לא לעשות צחוק, אני אשים 3 חודשים, אחרי 3 חודשים, מה אני אגיד לאנשים? לא, זה לעשות צחוק מהקדוש ברוך הוא, שאת אומרת 3 חודשים ולא שמה. לאנשים לעשות צחוק זה קשקוש, הם לא קיימים בכלל. מי שקיים זה הקדוש ברוך הוא שעשה לך חסד גדול. את יודעת מה זה ניתוח קיסרי? מה זה לסבול אחר כך כל החיים? זה לא פשוט. והקדוש ברוך הוא עזר לך, והיית בטיפולים 4 שנים. אמרת 4. לא, חברה שלי 4, התבלבלת. סליחה. ו3 שנים, ובסוף ברוך השם נפקד. מה את רוצה יותר טוב מזה? עכשיו תקיימי את הנדר וגמרנו. לחזק אותך, שיהיה לך קל. אני אראה לך עכשיו משהו קטן, תשמעי טוב. לא, אין מצב. אני אראה לך עוד אחד שאמר אין מצב, ותראי איך הוא נראה היום, וואי. איפה זה? אתה מוכן לענות לנו? תראי עכשיו אחד שאמר אין מצב, בחור גם כן היה משהו דומה לך. אותם מציאות פחות או יותר, ואחר כך הוא נכנס בין כניסה, וזהו. כן, שם בבקשה. כבוד הרב, בחור כמוני, ואני מדבר בשמי ובשם אחרים שאני מכיר,
אני מאוד אוהב את הקדוש ברוך הוא ומשתדל ללמוד, ויש לי ציצית וכיפה ושומר שבת והכל. אגב, אני חדש בזכות הבחור הזה שהוא הביא לי קלטות שלך. ברוך השם. עכשיו, השאלה שלי זה בקשר לנשים. אני יודע שצריך להיות שומר נגיעה, אבל קשה למצוא שידוך של דתייה, כי אני לא מספיק בידע, או עם השיער והכל. רציתי לדעת ממך, איך אתה יכול לחזק אותי שאני אהיה שומר נגיעה באמת מכל הלב, למען אבינו שבשמיים? בוא אני אסביר לך נשמה. להשיג אישה במצב שלך קצת קשה, כי אישה רואה עוד אישה. עכשיו, אתה נראה בחור נאה, לא חסר לך כלום, השערות לפי דעתי מיותרות אצלך, אתה תהיה יותר גברי, יותר איש, אם אתה תוריד את הקוקו, אם תלך עם כיפה כמו שצריך, אם תקבע עתים לתורה, אם תקבע עתים זמן קצוב ללמוד תורה, תואר הפנים שלך ישתנה, רכות, ענבה תופיע על פניך, המראה שלך יקרון, להשיג אחר כך שידוך תוך תקופה מסוימת, יהיה לך הרבה יותר קל, לא חסר לך שום דבר בשביל שתוכל להשיג במהירות, רק אתה צריך את הצורה של יהודי כמו שצריך, ואחרי זה הכל ילך קל, תקבל ברכה תומכת, בעזרת השם, נשמע בקרוב כל ששון וכל שמחה. בעזרת השם. תודה רבה, כבודו. רגע. אני גם רוצה לשאול משהו קטן. כן. אז מה קורה? אבל אני הבאתי מספריים מישראל. אני לא גוזר. מה השם שלך? נאור. תשמע עצה מיהודי עם ניסיון. אל תתעקש. למה? בסוף אתה תוריד הרי יום אחד. נכון, אז רגע. יפה שעה אחת קודם, ובמעמד כזה, שאתה זוכל דבר מיוחד שקוראים לו, תקשיב, קוראים לדבר הזה קידוש השם. לזכות במצווה שנקראת קידוש השם, לא כל אדם זוכה. אני אומר לך שהערב הזה הוא הערב שמסוגל לדברים גדולים, בגלל המקרה של הילד הזה שפתח פה לבבות של רבים מתוך הקהל. ראית מה היהודים עשו בן רגע. אצלך כמובן זה מתבשל שאתה בזמן שלך תחליט מתי להוריד, זה ברור, אני מכיר אותך. אבל אני מכיר יותר נכון את היצר הרע שלך, הוא היה גם אצלי. גם לי היה פעם קוקו ארוך. לא. אבל תשמע עצה, אתה לא חייב, אני אתאכזב, אתה אחר כך תתאכזב, אחרי כמה ימים אתה תתאכזב שפספסת את המומנטום, אבל אני מציע לך עוד פעם, אפילו שאתה סרבן גיוס, מציע לך, תוריד, רגע, הוא לא כל כך פתי, אוקיי. תוריד, צא קדימה, שיעורים קבועים, בעזרת השם יתברך, תוך שנה אתה נשוי. נאור, תראה כמה קצת צערות של יהודי עושות שמחה. כן. חד. מה אתה אומר? רק שנייה, רק כבוד הרב, אני אגיד לך. הקוקו, באמת, מכל הלב אני אומר לך, זה לא לדאווין או משהו. תקריב את המיקרופון. הקוקו
זה לא משהו שאני סומך עליו והכל. אבל אני מאמין שקודם מבפנים, תן לי להתבשל עוד, ואני מבטיח לך שאני מוריד, אין לי בעיה, אבל תן לי עוד יותר להתבשל. קודם כל אני מסכים איתך שמבפנים זה עדיף, אבל אני מסכים גם עם בעל ספר החינוך, שאמר שעל פי המעשים החיצוניים נפעלת הפנימיות. כשאדם עושה גם מעשה חיצוני, הוא יכול לגרום שהפנימי יבוא מאליו. לפעמים החיצוני הוא מחסום לפנימי, בגלל שהזהות שלך כרגע מאפשרת לך את המשחק של בין לבין. מרגע שאתה מוריד את החלק החיצוני, אכן נשארת הנקודה הפנימית להתבטא החוצה. כבוד הרב, אתה צודק, אבל באמת, אני אוהב אותך בשביל לפגוע בך, אבל אני חייב עוד טיפה, עוד קצת. תבין אותי, אבל אני מוריד אותו, אין לי בעיה. אם אתה רוצה עוד 5 דקות, אין לי בעיה. נאור קוקו בברוקלין קולג' ירד בקלטת וידאו לנצח נצחים. אתה יכול לבוא עם הקלטת לקדוש ברוך הוא, להגיד לו, אבא שבשמיים, גזרתי את הקוקו לכבוד שמיים. רק רגע. כבוד הרב, אני מוריד את הקוקו, אבל מה? אני רוצה שייתן לי ברכה, לי ולבחור הזה, לשתי בחורים, לפרנסה וחתונה בקרוב. פרנסה טובה? בשפע. בשפע? בכבוד. בכבוד. אחד, שתיים. יש להם סיפור. הנה עוד יהודי מוריד קוקו, בכבוד. על זה נאמר קוקו מביא קוקו. יש לו סיפור עם הבחורצ'יק הזה שהם נסעו בדרך. תשמעו יהודים יקרים את הסיפור. אני לחבק את הערב שלי. אני רוצה לספר לכם סיפור קטן. אני והבחור הזה, בנימין, נסענו למיימי באוטו והקשבנו, דיברנו על הכל, נשים וטף, כבר שימם לנו. הגענו לקסטה של כבוד הרב. הכנסנו את הקסטה, שמענו את הקסטה שאין לנו להסתמך על ארצות הברית ועל העולם, רק על הקדוש ברוך הוא, שאנחנו רק היחידים שיכולים להביא את הישועה דרך אבינו שבשמיים. הכנסנו קסטה והגענו, אני חושב, לקטע של הבחור שראינו מקודם בטלוויזיה בכיסא גלגלים. כשכבוד הרב
התחיל השיר הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך, אני ובני עצרנו את האוטו. היינו כל כך נרגשים. שרנו את הקדוש ברוך הוא איתך ביחד, איתך ביחד. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו שייכים לך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו הילדים שלך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו חיילים שלך. אנחנו מאמינים מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון דוד שלמה יברך את השם הטוב. נאור בן בנימין, השם יזכה אותו לזיווג הגון מהרה השנה ושפע של פרנסה מהרה. ועוד יברך את השם הטוב בנימין אוהד בן יעקב הכהן יזכה לזיווג הגון הראוי לו מהרה השנה ושפע של פרנסה מהרה. חמוד. אחד שתיים, אחד בלונדיני ואחד שחור. קח מתוק, כיפה, שהחיינו, you got the כיפה, אוקיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. אני מזמין את נאור שהוריד את הקוקו ושם היום מגבעת חליפה ולומד בועלה של תורה תדיר בכבוד. שלום לכולם, ברשות כבוד הרב,
ברשות כבוד הרב ראש ישיבת אור ישראל הרב יעקב בכרך, ברשות הרבנים החשובים והקהל הגדול והקדוש הזה שבאו להשתתף במעמד הגדול והמרגש הזה. לפני פחות משנה, מאז שקיבלתי על עצמי לחזור בתשובה, זו הייתה עבודה מאוד מאוד קשה, אבל מאז שקיבלתי על עצמי לחזור בתשובה יחד עם חבריי היקרים במעמד הגדול שבו חודש שם שמיים לזכות הילד אליה יואב, שיזכה לחיים ארוכים מתוך בריאות. באותו הערב בו ראינו את גודל הכוח של זכות הרבים המקבלים עליהם עול מצוות, וזכינו בעזרת השם לרפואת הילד שיחיה בדרך פלא. קהל קדוש, באתי בדברים קצרים לתאר לכם מה שעבר עליי ועל חבריי לאחר המעמד שבו קיבלנו לחזור בתשובה. אני חייב לציין שזה היה בזכות דבריו המעוררים של הרב אמנון יצחק שליטה. שיזכה לימים טובים וארוכים להחזיר את שאר בני ישראל הטועים לאביהם שבשמיים. אמן. ברצוני לספר לכם מה שעזר לי מאוד בתחילת דרכי היה הקשר עם יהודים טובים ותומכים שהמשיכו לעקוב אחריי בעזרת ועל ידי הזמנה לשבתות שבהם חוויתי בפעם הראשונה בחיי מהו גודל ערך קדושת השבת. אני חייב לציין, זה משהו שאין שני לו. או לימוד תורה שבו טעמתי וראיתי מקצת מחוכמת התורה. עברו שעות רבות של שיחות. כל הטיפול והמעקב הזה עליי ועל חבריי ללא הפסקה הולידו תוצאות ונשאו פרי עד שזכינו והתקדמנו, ואנו לומדים היום בישיבת אור ישראל במונסי תחת הנהגתו של הרב בכרך שליטה. سيد إزراء בכרך. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו קצר שתבינו באיזה מצב אנחנו נמצאים, שאנחנו צריכים באמת את עזרתכם הרבה. הרי זה שתי עולמות שונים במקצת, אז אנחנו צריכים לתת מעצמנו להיפתח אליכם ואתם צריכים לתת לנו להיפתח אלינו. אז יהודים יקרים, בתור חילוני לשעבר שלא ידע כלום בתורה ויהדות, דעו לכם, כוחכם רבו. אנו מחכים לעזרתכם ואין לכם מושג כמה אנו מחכים לכם שתקרבו אותנו. אנו יודעים שאנחנו חסרים מושגים יסודיים ופשוטים ביהדות שכל אחד מכם יכול לעזור לנו להשלים אותם. אנא עזרו לנו לעבודת הקודש הזאת. אסיים בברכת תודה לכל העוזרים המסייעים לקרב אותנו לאבינו שבשמיים ונזכה לגאולה קרובה. אמן. תודה רבה. ברוך השם, היום צדיק, ירא שמיים. אמרתי לו, מה עם הזיווג? תן ללמוד עכשיו, תן ללמוד. את, קחי עלייך 3 חודשים בעזרת השם, תבואי הביתה, בעלך יהיה מרוצה, ובעזרת השם יתברך, אין נפילות יותר, נגמר הסיפור של הנפילות. מה את אומרת? לא בשבילי, לכבוד השם. תראי, ברור לי שבתוך תוכך את רוצה, לכן דיברת. בסדר, ברור שבתוך תוכי אני רוצה. אז עכשיו אני אומר, בחוץ חוצותייך בבית תשימי. אין לי בעיה, איך אני אצא בחוץ? כאילו מה פירוש? מי יודע איך את היית קודם? אני אומרת לך, קטלו אותי ששמתי חודש, הרגשתי רע אותו חודש, רע, הבנתי. רע. אם אחד ילגלג עלייך או משהו, יש לי עצה. זה הכל.
מה השכר שאישה מקבלת שהיא שמה על עצמה את הכיסוי ראש? וואו, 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 וואו. כאילו יש מיליונים שלא שמות, אתה מבין? אני מבין, בטח מבין. אמר רבי חזקיה, בזוהר הקדוש פרשת נשוא, אישה שהולכת עם כיסוי ראש מביאה ברכה הביתה, קדושה הביתה, ושבניה יהיו גדולים בדור. זה שכרה. הגמרא מספרת על קמחית שהסתירה צערות ראשה, שכותלי ביתה מעולם לא ראו את צערות ראשה. היא הייתה דואגת לשים כיסוי ראש, ואף פעם שלא יחשפו שערותיה, אפילו שהיא לבד בבית. מה היא זכתה? 7 בנים כהנים גדולים בבית המקדש. זאת אומרת, השכר הוא עצום כיסוי ראש, בצניעות כיסוי ראש. ברוך השם נפקדות נשים גם בזרע חי וקיים. וזה דברים שמעשים של בכל יום, כמו שאומרים. כיסוי ראש, אשרי האנשים. הנה, פה, רק רגע. בכבוד. פנינה, הנה, פה. רק רגע, פה. בבקשה. עוד אחד פה. נברך שהחיינו, בבקשה. כבוד הרב, יש לי שאלה. לפני שנתן לנו כיסוי בראש. דעת להתכנס לזה. לעומת זאת שיש לו מיטה ויש לו ציצית. אנחנו שומרים את השבת ואנחנו שומרים את ערת המשפחה. הוא כנגד לזה. אני לא יודעת איך להציע לו. ובכן, כמה זה חשוב כיסוי ראש לאישה. יהודים יקרים ויהודיות יקרות, דעו לכם שמצוות כיסוי ראש לאישה נשואה, גרושה ואלמנה זה חיוב מן התורה. אישה צריכה לכסות את ראשה, כך כתוב בספר במדבר פרק ה' פסוק 18. בפסוק כתוב ופרע את ראש האישה, מכאן שבנות ישראל הולכות בכיסוי ראש. יש על זה לימוד גדול שם. בכל אופן צריך לדעת, המצווה הזאת היא מצווה מן התורה. כמו שאישה חייבת ביום כיפור לצום, היא חייבת גם לכסות את הראש. ואם היא שומרת על כיסוי ראש, היא גורמת שתהיה טהרה בבית, עשירות בבית, ושבניה יהיו גדולים בדור. שנאמר אשתך כגפן פוריה בירכתי בתיך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך, הנה כי כן יבורך גבר ירא השם. זאת אומרת, הרבה... הרצאה הזיזה אותי בצורה מפליאה. מה שהוא אמר, אין לשנות את מה שהוא אמר. זה אמת. הוא ענה תשובות לשאלות שכולנו רצינו לדעת וקיבלנו תשובות נכונות. ואני יודע מעשים פריה ורבייה של האישה היו תלויים בכיסוי ראש. לצערנו הרב יש הרבה נשים שהן עקרות ולא זוכות להביא ילדים, ועד היום כמעט כל מי שפגשתי, נשים שהייתה להם בעיה כזאת וקיבלו על עצמם טהרת משפחה בכיסוי ראש, נפקדו לאחר מכן. ואני אראה לכם כרגע קטע מאוד מרגש
שהמעשה הזה היה באחת ההרצאות שלי, מאישה אחת שהייתה שם, ולא היה לה כיסוי ראש, ותראו מה קרה בסוף העניין. אם אפשר לקבות את האור בבקשה. גם יהודיות שלנו שנשואות שם לערבים וחיות בדירות פאר ויש להם 10 ו6 ילדים, ואני שאני נשואה כדת משה בישראל ועושה הכל, אין לי ילדים. איך אתה מסביר את זה שלא נותן לה ולי לא? היא שואלת שאלה, את גרה ביפו. היא אומרת איך ביפו יש נשים יהודיות רחמנא ליצלן שנשואות לערבים עם 6 או 10 ילדים וגרות בבנייני פאר, ואילו היא גרה בחולון והיא נשואה כדת משה בישראל ואין לה ילדים. יודעת מה? בואי נעשה עסק. אני בלי נדר מוכן לברך אותך פה לפני כל הציבור, והציבור יענה אמן, אבל אני מבקש ממך בקשה קלה קשה, קלה קשה. אם תהיי מוכנה בעזרת השם יתברך ללכת בכיסוי ראש שאני אתן לך, אני אתפלל עלייך שהשם יזכור אותך בעזרת השם. אני מקווה שיהיה לך ילדים יותר מהערביות כולה. תנו לו לחשוב. אני רק אספר לך סיפור. לפני מספר שנים היה סמינר במלון שורש בדרך לירושלים. בסמינר הזה הייתה רבנית שהזמינה את 3 אחיותיה עם המשפחות על חשבונה בשביל שיבואו להתחזק ביהדות. בסוף הערב הייתה התחזקות גדולה מאוד, 10 של אנשים שמו שם ציציות ומספר נשים שמו כיסויי ראש. פתאום אומרת הרבנית, כבוד הרב, אני מבקשת ממך שתשפיע על אחותי, אם היא תשים כיסוי ראש, 2 אחיותיה נוספות ילכו בעקבותיה. התחלתי לדבר איתה בקשר לכיסוי ראש, שזה מחויב על פי התורה, זה מצווה מן התורה, שנאמר ופרע את ראש האישה. זה נלמד בספר במדבר פרק ה' פסוק 18, שבנות ישראל היו הולכות מכוסות ראש. התחלתי להסביר לה את המעלות על פי הזוהר הקדוש. מצד שני הסברתי מה גודל העוון ללכת בלי כיסוי ראש. השפעתי ודיברתי ולא עזר. לא עזר. ניסיתי עוד פעם להסביר, לא עזר. פתאום אומרת לי האחות הרבנית, תדע לך שהיא עקרה, אין לה ילדים. אמרתי לה, תשמעי, מה את מעדיפה? את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? היא אמרה שכינה. אמרתי, אל תעשי חשבון לשכנה. קשה לך לשים כיסוי ראש כי את מתביישת מהחברה, אבל תזכרי, את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה. מוכנה או לא מוכנה? אמרה לא מוכנה. בינתיים כמה נשים התרגשו מאוד והחליטו הם לקבל על עצמם כיסוי ראש ושמו כיסוי ראש. אחרי מספר דקות היא כבר לא יכלה, היא פרצה בבכי, ניגשה אליי ואמרה, אני מוכנה. אמרתי לה, בלי נדר בעזרת השם, אם תבטיחי לי שתלכי עם כיסוי ראש 0.5 שנה, לא תורידי, בעזרת השם ובלי נדר, השם יזכה אותך לזרע של קיימה,
וכל הציבור ענה אמן חזק. שמה את הכיסוי ראש. אחרי שבועיים אני נמצא באולם אליצור בנתניה בהרצאה, ניגש אל הידיים בסוף ההרצאה, אומר לי, אתה מכיר אותי? אמרתי לו לא. אמר, אני בעלה של ההיא שברכת במלון שורש. הוא אומר, הייתי היום במעבדה, ביקשתי לקבל תשובת דם, מה התוצאות? הייתי מוכן לשלם $1,000 שיגידו לי עכשיו מה התוצאות. לא הסכימו, אמרו רק מחר. אני לא יכול להתאפק, באתי לפה, תברך אותי שיהיה תשובה חיובית. אמרתי לו, תראה, הברכה כבר נמצאת למעלה, השם יעזור שיהיה בשורות טובות, ותודיעו לי מחר מה קרה. למחרת ב2 בצהריים כל החבר'ה שלי במשרד רואים אותי רוקד לבד. היא נקלטה, ואחרי 9 חודשים היא ילדה בת, והם קראו לה הודיה, ואחרי 2 נולד להם בן, ברוך הוא ברוך שמו. מה הפריד בינם לבין הילד? מטפחת מבד, זה מה שהפריד. בורא עולם אומר, אתה רוצה ממני? אני רוצה ממך. בוא, תן לך ניסיון קטן, קח דבר קטן, ואני אתן לך דבר גדול. אתה מוכן? אם אתה מוכן, גם אני מוכן. אם תפתחו לי פתח כחודו של מחט, אני אפתח לכם כפתחו של אולם, אומר הקדוש ברוך הוא. את רוצה בעזרת השם שאנחנו עוד כמה זמן ניפגש ונהיה בברית עם ירצה השם? כבוד הרבנית תסלילה, כן, בעזרת השם, אם יש נשים צדקניות שרוצות לזכות גם כן במעמד הקדוש הזה, יש שעת רצון גדולה עכשיו בשמיים. מי שרוצה פה לשים בעזרת השם יתברך, זה שעת רצון גדולה מאוד בשמיים, שתבוא לכאן. תזכרו, שעת רצון גדולה. שחייב, וקיימה, ועוד רגיעת בזמן הזה. עכשיו אנחנו חייבים כולנו לברך, פה עכשיו כולנו גדול מאוד בשמיים. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק, יעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יברך את השם הטוב. מיכל בניתה בת רבקה, השם יזכה אותה להתפקד בזרע של קיימה מהרה, כיסוי ראש הזה. השם יזכה אותה לגדל בנים ובנות לעבוד אותו יתברך, ותחולת שמיים קדושה וטהרה, אמן כן יהי רצון. את מעדיפה שתהיה בבית שלך השכינה או השכנה? את יכולה להחזיק ילד ביד שיבכה.
המצב שבכלל הזיז אותי זה שראיתי את הקלטת שהוא דיבר עם הבחורה ושמעתי איך היא הגיבה, וזה הזיז אותי מאוד. רציתי, אני ממש רציתי, אבל פחדתי. רק רגע, בכבוד. פנינה, הנה, פה. רק רגע, פה. בבקשה. עוד אחד פה. לברך שהחיינו, בבקשה. כבוד הרב, יש לי שאלה. לפני שנסתכל לנו כיסוי בראש. דעת להיכנס לזה. לעומת זאת שיש לו טיפה ויש לו ציצית. אנחנו שומרים את השבת ואנחנו שומרים את טהרת המשפחה. הוא כנגד לזה. אני לא יודעת איך להצניע ולהציע לו. אמא שלי ועדת תשובה. אני מוכן לבוא לדבר את זה. תודה. וזה אושר וזה הכל ביחד, וידעתי שאם אני לוקחת אני לוקחת. אין להוריד, אין לחשוב, זה פשוט. כשהגעתי הביתה הוא אמר לי, כל עוד הסמרטוט על הראש אני לא מדבר איתך. זה היה יומיים של טרור. אנחנו גרנו מתחת לאותו קורת גג הוא לא דיבר איתי פשוט. זה היה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. והחזקתי את עצמי ואמרתי, הרב ידבר עם בעלי ויהיה בסדר. It was a shock. I know we were religious, we were doing step at a time, but this was putting on high gear. All of a sudden, zooming up. And I didn't think that we were ready for it yet. But Baruch Hashem, she insisted, and I find out that I was, as a matter of fact, wrong. I don't like to say I'm wrong, but I was wrong. It's hard for people to say they're wrong, but I was. And unless we go full speed, we'll never get there. וכל הזמן אומר לי שאני עקשנית. זה הפעם הראשונה הוא אומר, את עקשנית וכל הכבוד לך. כי אני ממש אומרים, את עושה צעד ואת חוששת ואת לא יודעת, והנה מדובר שנה אחרי, ודברים באמת ברוך השם הסתדרו מכל הכיוונים. כמו שהוא אומר, אם זה עבודה ואם זה ילדים ואם זה ברוך השם ההיריון. ובעלך פתאום נותן לך מחמאה שאת כל הכבוד לך, את עשית את זה ואני גאה בך. אני חושבת שהשלום בית שלנו היום מתחזק. בזכות זה, ואני מאחלת על כל בנות ישראל, זה משהו, זה הרגשה עולמית. נחמה בת, רבקה, השם יתקום אותה בזרע שזה יאמר להנה.
אומרים זה ימות המשיח, ואנחנו בעזרת השם נגיע לגאולה, וכל משפחה אם תיקח על עצמה משהו, אם את לא מכסה את הראש תכסי את הראש, אם את לא מדליקה נורות תדליקי נורות, אבל תעשי את זה מכל הלב, והקדוש ברוך הוא יעזור לך ולכל המצב שאת נמצאת בו. היהדות זה דבר נפלא, צריך לקחת אותו מכל הלב. והנה את, בעלך אמר לך, קחי עלייך משהו. הוא לא אמר, הוא רמז, אני לקחתי. עוד יותר טוב, אז הבנת מה? הוא לא אמר לי, קחי דווקא את הדבר הזה, זה... ותראי איזה ישועה. הקלטות שלך, אתה מבין? כן, אבל תראי זה... הקלטות שלך. אבל תראי איזה ישועה קיבלת. עכשיו שאת לא עמד בדיבורך, אז נגרם מה שנגרם, את אומרת, אחרי 3 חודשים. כן. מה יש רמז יותר טוב מזה? התחלתי להתעלף ברחוב פשוט, בחנויות. את יודעת למה? את יודעת למה? ליד אנשים, פשוט ברחוב. למה? אלה שקטלו אותך עוזרים לי לקום שאני ליפול בחנויות, הבנת? קטלו אותך, עשו לך ריסוס. תשמעי מה שאני אומר לך, בעזרת השם יתברך, תקבלי ברכה תומכת. אני אשים כיסוי ראש בזון, לא יתעלף, אני כבר אלך בסדר? אני אברך אותך, אם תתעלפי צלצלי אליי. אז אתה נותן לי דקה להביא את בעלי, אני גרה פה? אני רוצה שאם כבר אז הוא יהיה עד לדבר כזה. טלפון, תביאי קודם נקרא לו, תן. לא, יושן, אני אגיר אותו שנייה, אתה תתקשר, וואלה, תתקשר. מה הטלפון? אם תקליט את המספר אנשים יתקשרו אליי הביתה, מה? לא. תכבד את הטלוויזיה עכשיו. לא, תן לה לחיים. 06. בסדר. לא. 089. רגע, את חוזרת בך עוד פעם? רק שנייה, 08. איזה מרחק? דבר אתה, לא משוח. קוראים לו שי. שי? מה שלומך? מדבר אמנון יצחק. שלום וברכה, מה שלומך? אם הוא מסכים. אתה ישן כבר? יש לי הפתעה בשבילך. וואי. אשתך מוכנה לשים כיסוי ראש את 3 חודשים שהבטיחה בשעה שהיא הייתה במצב של לידה. לפני הלידה. אתה מסכים? שמח? אז רגע, אני משמיע לה את זה, תגיד את זה עוד פעם. לא, אני אביא אותו, שהוא יהיה כאן, שנייה אני אביא אותו. היא רוצה שתבוא לפה, אנחנו נמצאים פה באולם. אין לו אוטו, אני הולכת להביא אותו. אין לך אוטו, היא תבוא לקחת אותך עכשיו. אשתך תבוא עכשיו לקחת אותך. שאני לא יברח. בסדר? יאללה, ביי. שאני לא יברח. תדליק לי את זה. אתה מפחד שאני אברח? חלילה, עזוב אותה, מה קרה לך? אני אביא. אני סומך עלייך 100%, לכי. כן. רבותיי, זה הבעל של האישה החשובה. אשריך. וזה התינוק, תינוקת. אשריכם ישראל. אשריכם ישראל. בכבוד.
שלקח אותי היום עכשיו. הוא לקח אותי להביא את בעלי, והוא חזר בתשובה, הוא צדיק גדול, שבעזרת השם השנה הוא יתחתן, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, ואימותינו הקדושות שרה, רבקה, רחל ולאה, הוא יברך את השם הטוב. סיגלית בת שושנה. סיגלית בת שושנה, השם יזכה אותה לרפואה שלמה בכל איבריה וגידיה, רפואת הנפש והגוף, תהיה בריאה ושלמה תמיד ולא תיפול חלילה כלל, לא ברוחניות ולא בגשמיות, ולא תזדקק לתרופות כלל, אמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, וכל הקהילות הקדושות והתורות, וברך את השם הטוב. שי יהושע בן מרים, רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף מהרה מהרה מהרה, אמן. מי עוד רוצה ציצית? קודם כל תודה רבה לחבר'ה שמאחורי הקלעים שנותנים לנו אפשרות להישאר, כי זה היה צריך להסתיים קודם. תודה. הילדה הנחמדה, מה שמה? מירית בת סיגלית. מירית בת סיגלית, תזכה להיות צדיקה ויראת שמיים. הספחת זה היום הראשון, שזה היה הכי קשה שבעולם. קודם כל ישנתי אותו לילה, אמרתי איך אני מחר מגיעה למשרד, איך אני עושה את זה, איך אני הולכת מפה עד למשרד, איך אני עובדת, איך אני הולכת לסבתא שלי בשבת שכל המשפחה שם, מה הם יעשו לי, הרי אז הם לא נתנו לי לשים כיסור ראש, מה עכשיו? אבל בעצם העובדה ששמתי את הכיסור ראש מול כולם, אמרתי אם אני עשיתי את זה אז אני יכולה לעשות את זה גם עכשיו, ומאוד היה קשה לי לישון אותו לילה, מה לעשות, אבל נרדמתי ולקחתי את הכוח והלכתי לעבודה, והתגובות של האנשים היו חצי אמרו לי את לא נורמלית, חצי אמרו לי טוב, זה הרב אמנון יצחק, זה מה שקורה למי שהולך להרצאות שלו וחצי אמרו לי כל הכבוד לך. לגבי ההתעלפויות, אז קודם כל ברוך השם ותודה לאל, אין מאז. אני רואה היום את ההתעלפויות בתור מסר איתות מהקדוש ברוך הוא, לא, את חייבת לי, את תפתח, תתפלל לשמוע. אבל עכשיו שאני כבר הולכת בביטחון שאני ברזל לא מועדת את הכיסור ראש, ואני יחסית אני הולכת ברחוב ואנשים רואים אותי כל הזמן עם כובעים וזה, אומרים לי, אני לא מאמינה שאומרים לי את זה היום, אבל אומרים לי, הלוואי ואנחנו יהיה לנו את האומץ לשים כיסור ראש. אתה מבין? היום אני רואה אותי והצד השני.